בימים אלה, כאשר מתרחש מבצע בישראל, נמצאים אלפי ישראלים בצפון הודו. יצאנו לשטח כדי לשמוע האם הם שמעו על המצב בארץ ומה יש להם להגיד. קשה, למרות שאנחנו פה רחוקים מאוד מישראל, אנחנו מרגישים טוב את המצב, ואנחנו יושב לנו פה. אני מרגיש שם שאני נמצא עם החיילים, עם אחד. האמת שבארץ יש בלגן וזה קצת באסה מה שקורה עכשיו. אני אגיד שהודו מדהימה, אבל זה לא אותו דבר עם המצב בארץ. אנחנו איתכם כל הזמן אוהבים, מחזקים, רואים, שומעים. אנחנו רוב היום עסוקים במצב בארץ, וזה מאוד משפיע על הטיול. ואנחנו רק רוצים להגיד שלמרות שאנחנו רחוקים אלפי קילומטר, וזה 100 קילו, אנחנו תלושים מהמציאות הזו, אנחנו ממש לא. כל הרוגע והשלווה שיש בהודו, זה ככה מפר לנו אותה ומכניס אותנו חזרה למצב בארץ. ישראלים אחדים בחרו שלא לדבר על המצלמה, אך הרוב, כמו תמיד, פטריוטים ומחזקים את חבריהם בישראל. שולחים הרבה אהבה ומחזקים שם את כל התושבים בארץ. מפה שולחים לכם הרבה אהבה. ואני רוצה רק להגיד תודה לכל חיילי ישראל שבאמת מאפשרים לנו לטייל, בידיעה ששומרים לנו על הבית. אז מפה נשלח להם הצלחה, בריאות, ושיתנו בראש ושיתנו בשלום. שולחות חיבוקים חמים לכל החיילים שנמצאים בעזה. תחזרו בשלום. ועם ישראל חי, אנחנו מחכות לכם פה בהודו. חושבת עליכם וכולם פה חושבים עליכם ואנחנו דואגים לכם ומקווים שתחזרו בשלום הביתה ואוהבים אתכם המון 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 המון. לחיילים, I love you all and you take care and come back home safely ונבוא להודו אחר כך. אני אוהב אתכם מכל הלב שלי. אנחנו מחזקים אתכם מכאן, מהודו, ומאחלים לכם שתשמרו על עצמכם, תשמרו על כולנו. וזהו, אני שולחת אהבה. אז תנו לצה"ל לנצח, ותנו לנו ככה קצת אוויר לנשימה. תנו לנו לחיות בלי לחץ, תנו לנו לחיות בלי... תנו לנו! הישראלים בהודו מבסוטים, אך כמו תמיד אצלנו, הלב בישראל. בכל מקרה, אנחנו מקווים שהמלחמה תסתיים בקרוב. כל שנותר לנו הוא לאכול שלום למלכה ולחכות שחברינו בארץ יצטרפו. כאן סיגל קריב, הודו co.il, מנאלי.